חבריי, תחזרו בחזרה. אוקיי, אז מה שהרמב"ם כאן אומר, בהמשך של הדברים באיגרת הזאת, זה שהדברים ימשיכו. שהדברים ימשיכו ויהיו צרות גדולות עוד יותר, כמו שראינו כאן, ואז הוא אומר את הדבר המאוד מעניין הבא. הוא אומר ככה, הוא כבר מבטיחה לו הבורא יתברך, כי אדם הנכנס ערב לחברו, ודי לנו בערבותו. כמו אדם שנותן ערבות למישהו שהוא יחזיר את ההלוואה. אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו ערבות, ואנחנו יכולים לסמוך על הערבות שלו. מה הוא אומר? למה הוא מתכוון? הוא אומר ככה, שכשהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה במעמד הר סיני, הוא אמר למשה, לפני מעמד הר סיני, הנה אנוכי בא אליך בעב וענן. בא עבור, ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. עכשיו שימו לב למילים האלה. הנה אנוכי בא אליך בעב וענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. זאת אומרת, שהוא אומר שמי שיהיה במעמד הזה, מי שיהיה במעמד הזה, יאמין לעולם ועד. הוא יתחייב על זה. עוד פעם, הנה אנוכי בא אליך בעב וענן, בעבור ישמע בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. אומר הרמב״ם. הוא כבר מבטיחה לו הבורא יתברך, כי אדם נכנס ערב לחברו, ודי לנו בערבותו, והודיע שכל מי שעמד על הר סיני, שהם מאמינים בנבואת משה רבנו בכל מה שבא על ידו. הם ובניהם ובני בניהם עד עולם, וגם בחיי אמינו לעולם. שכן אמר הקדוש ברוך הוא יתברך שמו, הנה אנוכי בא אליך באב וענן, בעבור ישמעם, בדברי עמך וגם בחיי אמינו לעולם. לפיכך זאת אומרת, מה שנקרא באנגלית, therefore, לאור זה, מה זה אומר? לפיכך, יש לדעת, אומר הרמב״ם, יש לדעת שכל מי שנטע מדרך הדת הנתונה במעמד ההוא, שאינו מזרע האנשים ההם. וואו. אם יש יהודי במהלך הדורות, שנטע מדרך התורה והוא לא מאמין, לא יכול להיות שהוא מזרע האנשים ההם. שהרי, אם הוא מזרע האנשים, מה הקדוש ברוך הוא הבטיח? שהם ובניהם ובניהם עד עולם יאמינו. אז אם מישהו עכשיו פורש ולא מאמין, הוא לא מזרע האנשים האלה. עכשיו זה דבר מאוד מאוד תמוה. מאוד מוזר. למה זה תמוה? מסיבה מאוד פשוטה. אנחנו יכולים לראות אנשים צדיקים, דורות של אנשים צדיקים, שחלק מהילדים שלהם ממשיכים, חלק מהילדים שלהם עוזבים, אז מה? מה, הם לא מזרע האנשים האלה? הדבר די תמוה, אז אמרתי, זה דבר תמוה, נסביר אותו עוד מעט. לפיכך, יש לדעת שכל מי שנטע מדרך הדת הנתונה במעמד ההוא, שאינו מזרע האנשים האלה. וכן אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, על כל המסתפק בנבואה, לא עמדו אבותיו על הר סיני. המקום יצילנו ויצילכם מן הספק, וירחיק ממנו ומכם המחשבות המביאות לידי ספק ולידי מכשול. זה דבריו של הרמב״ם. עכשיו הרמב״ם זה לא מיסטיקה. הרמב״ם היה אדם מאוד מאוד רציונלי, מאוד לוגי, והוא אומר פה דברים מאוד נוקבים. הוא אומר שכל יהודי, ואני עוד פעם מדגיש, זה הרמב״ם, ולא איזה מישהו שאפשר להגיד פנאט, לא אומר, הרמב״ם! הוא אומר שכל מי שיש יהודי, כל יהודי שיש לו ספק, האם היה מעמד הר סיני, האם יש בורא לעולם, האם היה מעמד הר סיני, האם התורה ניתנה או לא ניתנה, הוא לא מכלל האנשים שעמדו למרגלות הר סיני, כי מי שהיה שם, יש הבטחה שהקדוש ברוך הוא וגם בחיי אמינו לעולם. אז כבר שאלנו, וזו לא שאלה שלי, שאלה פשוטה, שאלה obvious, שאלה ברורה מאוד, מתבקשת. יש הרבה מאוד אנשים צדיקים שבמשך דורות היו שומרי תורה ומצוות. ואז נגיד באה פתאום תנועת ההשכלה ובאו כל מיני מסיתים ומדיחים למיניהם וייצרו ספק וגרמו להם לעזוב את התורה ולייצר אצלהם ספק אמיתי. מי אמר שיש בורא לעולם? מי אמר שהוא נתן תורה? מה עושים עם כל אלה? זה לא כל כך פשוט, אבל הרמב"ם אומר את זה בצורה מאוד ברורה. יש לזה הסבר מאוד מעמיק, בואו תראו אותו. אני רוצה להראות לכם דברים שכתב הרמב"ן. הרמב"ן, רבנו משה בן נחמן, והוא מתייחס ברמיזה, והוא אומר שיש פה בעיה, אבל אני פותר את הבעיה, אבל יש לה הסבר, והוא לא מגלה לנו את הסוד. בואו נראה, איפה הוא כותב את הדברים האלה? הוא לא מגלה את הסוד, זה אתם יודעים מה, נגיע לרמב"ן, בואו נגמור רגע את איגרת הרמב"ן בקטע הזה. אז הוא אומר להם ככה, הוא אמר בהתחלה, לכם חייבים ללמד את כולם, שלא יהיה להם ספק,
לכן אתם, אחינו, אתם חייבים לעטות אוזניכם ולשמוע מה שהסדר לפניכם. ותלמדו לתת לאנשים כדי שיתקיים להם מה שמסתפק באמונתם. אם יש להם ספק שאני יעמידו מחדש את הדברים ויתחזק בנפשותם האמת שאין לזוז ממנה, ויצילה לו הבורא ויציל חן מן הספק. ואז הוא כותב את הדברים האלה, הוא כבר הבטיחה לו הבורא וכו', ושוב מסכם את זה, המקום יצילה לו ויציל חן מן הספק וירחיק ממנו ומכם את המחשבות המביאות לידי ספק ולידי מכשול. כי האדם יכול במחשבות שהוא לא יודע, אם הוא לא יודע עכשיו, הוא יכול ליצור מצבים שיהיה לו ספק. ועכשיו הוא אומר לך, ואתם אחים, חזקו ואמצו, וישארו על הפסוקים האלה האמיתיים, ואל יבהילו אתכם השמדות, ושמדות זה גם שמד פיזי, וגם שמד אינטלקטואלי, משכנעים את כולם שזה לא מתקדם בכלל לחשוב ככה יותר, נכון? זה נקרא שמד, ואל יבהילו אתכם השמדות, אם תחפו אתכם, כלומר אם הם באו, בתדירות גבוהה, ואל יפחיד אתכם תוקף יד האויב עליכם וחלישת אומתנו, שכל העניין הזה אינו רק ניסיון ובחינה להראות אמונתכם וחיבתכם בעולם, ושלא יחזיקו בדת האמת בעיתות כאלו, אלא החכמים יראה השם מזרע יעקב, הזרע הטהור והנקי. וואו, הוא אומר פה דברים מאוד נוקבים, הוא אומר שכל הדבר הזה זה ניסיון, ומי שיעמוד בניסיון הוא זרע יעקב הטהור והנקי. כל האחרים זה ערבובים שצריכים לצאת. שצריכים לצאת, וזה התהליך שיוציא אותם. שנאמר עליהם ובשרידים אשר השם קורא, שהם היחידים, כלומר אלה שנשארים ונאמנים. והם האנשים שעמדו אבותם על הר סיני ושמעו הדיבור מפי הגבורה ושלחו ידיהם ואמונתם לברית וקיבלו על עצמם המעשה והקבלה ואמרו כל אשר דיבר השם לעשה ונשמע. וחייבו דבר זה עליהם ועל הבאים אחריהם, שכן כתוב לנו ולבנינו עד עולם. אז כל התהליך הוא תהליך של בירור, וכל הניסיונות, זה ניסיונות, שעניינם לברר ולהפריש את הזהב הטהור. הוא מסכם את הדברים כאן, לפיכך, אחינו כל ישראל, הנפוצים בקצרות הארץ, חייבים אתם לחזק קצתכם לקצתכם, ולאמץ ולזרז הגדולים לקטנים והיחידים להמון, ותחברו אומתכם על דבר אמת שלא ישתנה ולא יופר. זאת המשימה. זאת המשימה. לקחת את כל אחינו היהודים ואלה שנוצר אצלם ספק ולחבר אותם בחזרה ולחזק אותם באופן כזה שכל השקרים במרכאות שיש להם ספקות, שיצרו אצלם ספקות, יסולקו. ולהרים כולכם באמונה שלא תיפול לעולם ולא תשחט. והוא, להודיע לרבים שהקדוש ברוך הוא אחד ולא כשאר האחדים אלא האחד האבסולוטי. ולהודיע שמשה הוא נביאו, הוא מדבר עמו, והוא אדון כל הנביאים, והוא שלם מכולם, והוא המשיג מהקדוש ברוך הוא מה שלא השיג אחד מכל הנביאים, לא לפניו ולא לאחריו. ושספר תורה זה כולו, מבראשית עד לעיני כל ישראל, הוא דיבור מאת הבורא יתברך שמו למשה רבנו, שנאמר פה אל פה אדבר בו. ושאין להפר, להפר הכוונה היא להגיד שחלק מהדברים הם לא רלוונטיים יותר. כן? ולא לשנות, כמו שעשו הנוצרים. ולא להוסיף, ולא לגרוע לעולם, ושלא תבוא מעת השם תורה זולתה, ולא ציווי ולא עזרה. מה שהוא אומר כאן זה דברים שפשוט הם נוקבים עד התהום. התורה אמת, והיא כזאת הייתה, וכל העקרונות של היהדות הם כאלה שכל מי שיש לו ספק בהם, חייב לברר את הספקות האלה ולהבין שזה ניסיון, ולכן זאת משימה מוטלת על מי שיכול לחבר את כל אחינו שלא חלילה ילכו לאיבוד. כי זה עניין של בחירה. הרי האדם יכול לבחור אם יש לו את הנתונים ואם יש לו את הרצון. אני יכולה לתת את הנתונים. הרצון זה הרצון של כל אחד. אחרי שיש לו את הנתונים הוא יכול לבחור. המצב הוא שכמו שאמרנו קודם לכם, כמו שאמרנו קודם, יש דבר שנקרא תינוקות שנשבו. וכשהתינוקות האלה נשבו, אין להם שני צדדים. שוטפים להם את המוח כל הזמן רק בצד אחד. הם לא זוכים, זו זכות גדולה לשמוע את האמת. ואחרי ששמעת שיש אמת, עכשיו יש לך בחירה, תבחר, זה או זה. אבל אם לא הראו לך אף פעם את האמת, ותמיד צילפו לך אותה, אז אין לך בחירה בכלל. עכשיו, זה אחינו ואחיותינו. אנחנו חייבים, מצוות פדיון שבויים היא המצווה הכי חשובה שיש. לפדות שבויים זה לא רק אנשים שנמצאים בסכנת מוות פיזי. גם או בעיקר יהודים שנמצאים בסכנה של מוות רוחני, ויהודים בכל העולם היום נמצאים בסכנה נוראה של מוות רוחני, ואנחנו חייבים לגאול אותם או לתת להם לפחות את הצ'אנס לבחור. כי אם אנחנו מבינים את הדברים, הוא נותן לנו פה את כאילו מה קורה מאחורי הקלעים. מה ההסבר האמיתי של כל הדברים האלה שקורים? וכאן באים דברי הרמב"ן, כי כמו שאמרנו, יש פה עדיין שאלה לא פתורה. איך יכול להיות שהוא קובע שלא עמדו על אבותיהם על הר סיני? יש להם אבות צדיקים, אז מה, גם אבותיהם לא עמדו על הר סיני? אז בואו תראו איך הדברים האלה מתבררים, ובזה כנראה נצטרך לסיים היום.
הרמב"ן בפירושו לתורה מתייחס למה שכתוב בתורה בפרשת וילך. פרשת ניצבים, פרשת ניצבים, בסוף התורה. פן יש בכם, איש או אישה או משפחה או שבט, אשר לבבו פונה היום האם השם אלוהינו, כך משה רבנו בסוף 40 שנה אומר לאנשים שאמר שהיו איתו, פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט, אשר לבבו פונה היום האם השם אלוהינו, ללכת לעבוד את אלוהי הגויים ההם. פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה. עכשיו, אלוהי הגויים, אנחנו כבר דיברנו על זה המון פעמים, כל הרצאה אני חוזר על זה. אלוהים זה כוח. אלוהי הגויים זה לא רק עבודה זרה להשתחוות לחתול או לפרה או לסוס או לשמש או לירח. אלוהים זה כוח. אלוהי הגויים זה האידיאולוגיות של אומות העולם. האידיאולוגיות. אז פעם היה זה, פעם השתחוו לפסל, היום משתחווים להומניזם, לליברליזם, לדמוקרטיה, משתחווים לכל מיני אלוהים. כן? אז אם יש יהודי שלבבו פונה מאית השם אלוקינו, כלומר הוא עוזב את תורת השם והולך לאמץ רעיונות אחרים. כן? פן יש בכם, הוא קורא לזה שורש פורה ראש ולענה. אומר הרמב"ן, ואמר פורה ראש לרמוז כי משורש מתוק לא יצא מר. אז אם יש פה שורש פורה ראש ולענה, לענה זה דבר מר, מר כלענה. אז משורש מתוק לא יצא מר. עכשיו, אברהם, יצחק ויעקב, השבטים, הם מתוק, איך יכול לצאת מהם מר? איך יכול לצאת מהם מר? הרי ממתוק לא יוצא מר. אז איך משה רבנו עכשיו פונה לכלל ישראל שנמצאים איתו שם בסוף 40 שנה במדבר ואומר, פן יש בכם מישהו שהוא שורש פורה ראש ולענה? זה מה שהוא שואל כאן. לרמוז, כי משורש מתוק לא יצא מר, וכל אשר לבבו שלם עם השם הנכבד ולא ירר כלל בעבודה זרה, לא יוליד מודה בה, הוא לא יוליד ילד שיודה בעבודה זרה, שנותה מאת השם. ואל תקשה עליי, הוא שואל, וזו השאלה ברמז והתשובה עוד יותר ברמז, ואל תקשה עליי בזה מן הכתוב ביחזקאל והוליד בן פריץ. שם ביחזקאל בפרק י"ח הוא מדבר על אדם צדיק שהוליד בן רשע. אז הנה הנביא כבר מדבר על אפשרות כזאת שיהיה בן צדיק שיוליד בן רשע. אז הרי משורש מתוק לא יצא מר. אז הוא אומר אל תקשה עליי משם, והוא לא מסביר למה אל תקשה. תראו, ואל תקשה עליי בזה מן הכתוב והוליד בן פריץ כי אמת הדבר. וסוד גדול לא אוכל לפרש בו. הוא אומר, יש פה שאלה, אבל הדבר הוא אמיתי, שלמרות שכתוב שיכול להיות אדם צדיק שיצא ממנו אדם לא צדיק, אדם רשע, וזה עדיין לא סותר את הכלל שממתוק לא יצא מר. אבל הוא לא מפרש. הוא אומר, זה סוד גדול, אני לא יכול לפרש בו, אבל יש פה סוד גדול. הרמב"ן תמיד עושה לנו את זה, בהרבה מקומות, הוא מברר על דרך הפשט, אחרי זה בפירושו התורה, הוא אומר, ועל דרך האמת זה כך, והמבין יבין, הוא לא מפרש. אבל, תראו איך הדברים בכל זאת מבוארים. יש ספר בקבלה שנקרא שפתי כהן, פירוש על התורה. השח, ראשי תיבות, שח זה שפתי כהן. תראו מה הוא אומר. וכתב הרב רקנתי, יש אחד ממפרשי התורה גם כן, הוא הרקנתי, גם הוא מפרש על פי הקבלה. וכתב, אז השפתי כהן עומד, מתייחס לרקנתי ואומר ככה, וכתב הרב רקנתי, זיכרונו לברכה, פירש הרב הגדול, כשזה התייחסות לרמב"ן, פירש הרב הגדול, כי משורש מתוק לא יצא מר, וכל אשר לבבו שלם עם השם הנכבד ולא ירר בעבודה זרה, לא יוליד בן מודה בה בעבודה זרה. ואל תקשה עליי מזה הכתוב ביחזקאל והוליד בן פריץ, כי אמת הדבר, וסוד גדול ולא אוכל לפרש. עד כאן דבריו זיכרונו לברכה של הרמב"ן. אז הרקנתי אומר ככה, ואני שמעתי ולא אבין. ואולי, כי כוונת הרב זיכרונו לברכה, כי אין נקרא בניו אלא החדשים, והצדיק לא הוליד בן חדש, רק אם יהיה צדיק כמוהו. מה הוא אומר? כאמור, זה סוד גדול. עכשיו, הסוד הזה הוא סוד גלגול הנשמה. הוא אומר ככה, אני אבהיר טיפה את הדברים. שלושה שותפים באדם, אביו ואימו והקדוש ברוך הוא. אביו ואימו, מאבא ואימא אנחנו מקבלים את ה-DNA שמרכיב את גופנו, ה-DNA, הקוד הגנטי של מבנה הגוף. את הנשמה אנחנו לא מקבלים מאבא ואימא, אנחנו מקבלים מן הקדוש ברוך הוא. עכשיו, כל הנשמות בעולם נבראו בששת ימי בראשית, והם חלק מנשמת האדם הראשון,
והם נשמות שחטא אדם הראשון פגע בהם באופן כזה שהם צריכים לחזור, להגיע לעולם, להתקשר עם גוף, ובתקופת החיים שנקבע להם לתקן את החלק שלהם בקלקול הגדול של חטא אדם הראשון. זה בגדול העניין בקבלה, עניין הנשמות. עכשיו יש דבר שנקרא גלגול נשמה, שבו נשמות שלא מצליחות לבצע את התיקון בתקופת חיים אחת, נשלחות לעוד תקופת חיים. עכשיו מה שאומר זה כך, ייתכן מצב שבו נשמה של מישהו שהיה לו אתגר והוא לא תיקן אותו, תחזור לעולם, והיא תיכנס לגופו של תינוק שנולד למשפחה של אנשים יראי שמיים, צדיקים, הולכים בדרך התורה, נאמנים להשם ולתורתו. אבל הנשמה הזאת היא נשמה שיש לה צורך לתקן. עכשיו, היא נשלחה לעולם כדי לתקן, זאת אומרת שיש לה אפשרות לתקן. אבל יש לו משימה שאם היא לא תיקח אותה נכון, היא תגמור לא טוב. הוא יכול לבזבז את כל החיים עם אותה מגמה שלא טובה, ולגמור, לא נכון. לזה הוא מתכוון כאן. כי אין נקרא בניו, אין נקרא בניו של הצדיק הזה, כן? הבן, הצדיק שהוליד בן פריץ. אין נקרא בניו אלה החדשים. והצדיק לא הוליד בן חדש רק אם יהיה צדיק כמותו. כלומר, אם אתה רואה צדיק בן צדיק, אז הנשמה שלו היא נשמה בסדר. אבל אם יש פריץ או רשע בן צדיק, ואם תמצא שהוא פריץ ושופך דם, הוא בן הפריץ הזה שהולידו, ולא היה הצדיק הזה אביו הראשון, כי הוא כבר היה בעולם פעם, וכאילו זאת לא נשמה חדשה, זו נשמה שכבר באה והייתה בעולם, לכן הוא אביו הביולוגי, אביו הפיזי, אבל מבחינת הנשמה שלו, זו נשמה אחרת שבאה לפה לאתגר, והייתה לאפשרות בחירה, והוא בחר להמשיך את מגמת הרע במקום לתקן. זה המשמעות של זה. ולא היה זה הצדיק אביו הראשון, והראיה שלא נקרא זרע רק הצדיק, שנאמר כי ביצחק יקרא לך זרע. והוא נותן ראיה מדהימה מאברהם אבינו. הרי ישמעאל היה בנו של אברהם. למה הקדוש ברוך הוא אומר לו כי ביצחק יקרא לך זרע? כי יצחק היה ממשיכו של אברהם וישמעאל לא. זאת אומרת, וזה יכול לקרות, וזה יכול להיות. וכך הוא מבאר את זה. ואמרו חז"ל ביצחק ולא בישמעאל. וזה גם מדויק במילים. כי ביצחק יקרא לך זרע, אז בפשטות זה ביצחק ולא בישמעאל. נכון? זה בא למעט את ישמעאל. הוא לא אומר יותר מזה. כתוב פה ביצחק. ביצחק ולא כל יצחק. גם יצחק עצמו זה לא כל יצחק, אלא רק ביצחק. דהיינו, עשר יעקב ולא עשר. שהרי גם ליצחק הרי נולד עשר, כמו שאמרנו קודם לכם בעניין הזה של הבירור, כן? עד כאן, זה סיוע לדברינו וזה ההבנה בדבריו, זה הסוד הגדול. האדמו"ר מסאטמר, הדברי יואל, בפרשת וישלח, מבאר את זה קצת יותר טוב, תראו, והרקנתי והשח על התורה, גילו סודו של הרמב"ן שהוא סוד הגלגול, ורוצה לומר שבגלגולים הקודמים שורש נשמותיהם ואבותיהם מערב רב. ומשם נמשך בחינת נפש רעה אליו להיות מודה בעבודה זרה חס ושלום. ועל דרך זה התבהר גם כן דברי הרמב״ם זיכרונו לברכה באיגרת תימן, שכל מי שנטע מדרך הדת הנתונה במעמד הר סיני שאינו מזרע האנשים מהם, אף שלפי הראות הוא מזרע אנשים כשרים ומיוחסים, אבל שורש נשמותיהם מערב רב, ואלו הם אבותיו בגלגול הקודם, והם הערב רב המעורבים בישראל שהזכירו בזוהר הקדוש, ומבואר בזוהר הקדוש בכמה מקומות, והגלות היותר קשה הוא גלות ישראל בערב רב. ומי שמבין ומחבר את כל הדברים האלה זה פשוט מדהים. מה שזה אומר, זה שיתכנו יהודים, שהם יהודים, אבא שלהם יהודי ואמא שלהם יהודה, ואבא שלהם אפילו צדיק, והסבא יכול להיות רב גדול מתישהו, יש הרבה כאלה, כן? והם נמצאים בעולם הזה ויש להם בחירה, כאשר הם באו פה עם נשמה, שיש לה נטייה לרע, הם יכולים לתקן, בשביל זה הם ישלחו, אם הם היו עבודים הם לא היו נשלחים. הם ישלחו פה על מנת לתקן, רק הרבה יותר קל להם להמשיך את המגמה הנגטיבית, והם יהודים שמתכחשים לאלוקים, מתכחשים למעמד הר סיני, מתכחשים לתורה, והגלות היותר גדולה של עם ישראל זה תחתם של האנשים האלה, כי הם השאור שבתוך העיסה, זה לא מוצאו מבחוץ, הוא בתוך העיסה והוא יוצר וגורם את כל הקלקולים כולם. זה תובנות מדהימות שחשוב לדעת אותן, חשוב להבין אותן, חשוב לדעת אותן, כי בנפשנו הדבר, הרי כל אחד מאיתנו, חוץ מנפשו שיקרה לו, אנחנו צריכים להיות לא אגואיסטים, וצריכים להיות יקרים לנו ילדינו וחברינו, וכל היהודים בעולם הם אחינו ואחיותינו, והם פה בשביל אפשרות, לכל אחד יש סיכוי
לחזור חזרה אל האמת. אבל יש כוחות נוראים שמושכים הצידה, והרמב"ם אומר, חשוב לזכור את הדברים שהוא אמר, שהנביא כבר אמר שזה כל התכלית שיתבררו ויצרפו ויתלבנו רבים. וגם אלה שיעמדו בגל הראשון יבוא הגל השני, ורק הזהב הטהור יישאר, וזה התהליך של, זה כל התהליך של הגלות, ולשם הדברים הולכים לקראת הגאולה באחרית הימים. אלה הדברים, דברים חשובים מאוד, היה חשוב לשמוע אותם. אז אלה הדברים להיום. חזק ברוך. חזקו וימצאו.